בוא. בוא. מהר. בוא. בוא. תראו את הכוח ברגליים, תראו איפה מגיע, בקרוב קצת מעל זה. בוא. בשלוש. בראבו עמרי, בוא. בוא. בראבו. עוד אחד קצת הזה. בראבו. הלאה עמרי. בראבו עמרי. עוד את הכוח כבר. הנה. בראבו. יאללה, עוד ארבע, יאללה. יאללה. ספנה מנוחה ולא. יאללה, עושים לעבודה. עושים לעבודה. בוא, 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 בוא. בוא, זה טוב לי. אחד. בעוד שלוש. אל תוריד. אל תוריד. בוא. הנה גבוה. שתיים. איך אני חצי גבוה. שתיים, אחרונים. בוא, הנה גבוה. בראבו, הנה אחרון. הלאה עמרי, נגמר לי הפילים. אחרון, אפס לכוח. כוח, רואים שאתה אף באוויר, רואים. רואים שאתה אף בכללות גם. בראבו.